הציפור המוזרה מאת סיגל מגן. בארץ אחת רחוקה מכאן לבשו כולם בגדים בצבע לבן. אמא, אבא, סבא, סבתא, דודים ודודות, וגם כמובן הילדים והילדות. אלו שהלכו לבית הספר, וגם אלו שהלכו לגן. ואפילו החיות חבשו תמיד תמיד כובעים בצבע לבן. אף אחד לא חשב שזה מוזר, אף אחד לא חשב שזה משונה, ואף אחד לא חשב ללבוש בגד בצבע שונה. עד שיום אחד הגיע לבקר ציפור מארץ אחרת. היא נראתה קצת מגונדרת. היא חבשה כובע בצבע צהוב. עליו היה מצויר פרח סגול. וזה עוד לא הכל. גם השיער שלה היה צבוע בצבע סגול. והיא לבשה פפיון כחול מהודר. הציפור נחתה על האדמה. קפצה שתי קפיצות. חיכה. את תיקה היא פתחה. והוציאה ממנו כרית בצורת לב. ומה קרה אחר כך? האם מישהו התקרב? האם מישהו אמר לה משהו? משהו טוב או משהו רע? מה המשך הסיפור של הציפור המוזרה?